כוכב אחד לבד מעז, איך הוא מעז למען השם. כוכב אחד לבד, אני לא הייתי מעז, ואני בעצם לא לבד. איך זה שכוכב אחד לבד מעז, איך הוא מעז למען השם, למען השם. שלום, אנחנו נמצאים בבית האריזה של מושב תומר, בית אריזה למיון תמרים. אבא עובד בבית האריזה כ5 שנים, לאחר שעבר שיקום תעסוקתי במכון רקנטי בתל אביב. הוא מגיע כל בוקר ב7:30 ומסיים את יום העבודה ב1:30 בצהריים. הוא משמש חלק בלתי נפרד מצוות העובדים הקבוע של בית האריזה. הפעילות העיקרית שלו היא הקמת קרטונים שמשמשים לאריזת התמרים לפני שמשווקים אותם ליעדים השונים. למען השם, למען השם. מחוץ לשעות העבודה, ישראל עסוק בהאזנה אינטנסיבית למוזיקה שהוא אוהב, נגינה בגיטרה וקריאה. כמו כן, פעם בשבוע משתתף בחוג יצירה, פיסול וצילום. בסטודיו של דינה במושב תומר יוצר ישראל יצירות פיסול, ובסוף שנת יצירה נערכה תערוכה מרשימה של יצירותיו, אליה הוזמנו והגיעו עשרות מבני המשפחה והחברים. היצירות מתמקדות בין היתר בפגיעה שלו, ומביאות לידי ביטוי גם את דברים שאהב לעשות בעבר, גידול ורדים, נגינה בגיטרה ויצירות סוריאליסטיות. גם בציור מתמקד בדימויו העצמי כפי שהוא רואה את עצמו היום. המשפחה החליטה לתרום חלק מיצירותיו למען פרויקט גלגל החיים ולקידום מטרותיו. מאז ומתמיד אבא אהב מוזיקה בסגנון הג'אז והבלוז. ובין היוצרים הישראלים אהב מאוד את מתי כספי, שלום חנוך ועוד רבים וטובים. אבא ער ליצירות מוזיקליות ויוצרים חדשים, כמו עידן רייכל, עברי לידר וגם כישרונות בולטים מכוכב נולד. המוזיקה מהווה עבורו שמחה וכיף. זה טוב מאוד, ממש טוב. יאללה, נגן.
לה לה. אבא למד לנגן בגיטרה בצעירותו, וגם אחרי הפגיעה הוא עדיין זוכר ומצליח לנגן עם קשיים פה ושם. אבא אוהב לנגן ולשיר, אוהב לבקר במופעי תרבות ולצפות בטלוויזיה, כשהוא מגלה הבנה בנושאים אקטואליים ואחרים. תן בראש. מהות הפגיעה נקראת בשפה המקצועית אפזיה, שזה בעצם פגיעה בכל ערוצי התקשורת שמאפיינים יחסים בין אישיים, קריאה, כתיבה ודיבור. האנשים האפזיים הם אנשים שהאינטליגנציה שלהם שמורה בתוכם, כלומר, הם לא בעלי פיגור, אך היכולת שלהם להוציא את זה החוצה נפגעת ברמות קושי שונות. הגדרת הפגיעה על ידי אנשי המקצוע היא מאוד קשה וחמורה, 100% נכות לצמיתות. שמלמדת על אדם שלמעשה לא יכול להיות אחראי על חייו בעצמו, ומצד שני זה לא מונע ממנו מלחוות את כל התהליכים השוטפים בבית, ולהביע אפילו דעה באמצעי התקשורת במסגרת יכולתיו. למען השם. פגוע או לא פגוע, כל פעם שאני חוזר הביתה ומראה לו את התעודה שלי, תראו איך הוא מקבל אותה. רגע. תנ"ך, היסטוריה, אזרחות, ספרות, לשון, דוברי אנגלית, מתמטיקה, חננק. מה זה חננק? דימנשטיין, מקסים. אני חושב שהיא מתה כנראה. עכשיו, עבודה, ביולוגיה, ערבית, חינוך. מה קרה איתך? תראה את הציונים. מי זה? דימנשטיין מקסים, אתה חג. אני חושב שבפנים לא הבנתי את זה כלום. לא היה לי כן הכל בתנ"ך. תסתכל על הציונים. וואי, שקט. 98 תנ"ך. וואי, היסטוריה 83. 90 ספרות. 80 לשון. 100 עבודה. אנגלית 90. מתמטיקה 100. וואי, הכי טוב 100. אבא, מה יש לך? עכשיו יש לי רק המוח, אין לי כבר מוח, יש לי רק כל זה הלב.